כן? הלו? זה מר שולצמן מדבר? שלום אדוני יושב ראש איגוד הכדורסל. כן, בהחלט. טלגרם נשלח לכל הקבוצות. המפעל המרובע חדל מלהתקיים עוד. ובנוסף השמדתי כל ראייה היסטורית לקיומו. אדווח בלשכתך, כמובן. הלו? מדברת? כן, מנכ"ל רחל, העמותה לנשים מתנדבות. זו אני הקטנה. הרצאתו באחד האמשים של האדם המגודל על זוגיות ומגורים משותפים ריתקה את כל נשותינו. תודה לך, המנכ"ל. אדווח בלשכתך. כאן ברקוביץ' מדבר. כן, אדוני יושב ראש ההתאחדות לכדורגל. כן, ערכנו את הבדיקה שביקשת. כן, השחקן הוריד ליריב את המכנסיים ודרך לו על הענבים. ומשרוקית השופט אפילו מרש קטן אחד לרפואה לא נתנה. חמור. אדווח בלשכתך. כן, אדוני ראש הממשלה, זה סנסורי. נכון, אדוני, אתמול סיימנו את פרויקט פינוי הנדל"ן מכל חופי המדינה. כעת, עם ישראל יכול לצאת להליכות הבוקר בחופשיות. אדווח בלשכתך. חבר'ה, טוב שבאתם. רגע, אל תשכחו שאני גם יושב ראש ועד הבית, צריך לפתוח את הסתימות. לא נמאס לכם לשמוע על כל התפקידים שצביקה רץ אליהם? תישאר פרשן או צא לפנסיה.